מחשבות הזהב של ג'וג'ו. מה הצבע של זיקית? כשהיא מסתכלת במראה, שואלת את עצמה, מי אני באמת, חיה ירוקה או רק מחשבה? כדי לשמור על זה, הייתי צריך לתת את זה. לפעמים משהו צריך למות, כדי שמשהו יוכל באמת לחיות. כשהיד שלי התרוקנה, הלב שלי התמלא. Each time, I'll upload 4 more thoughts. שווה לכם